תרשו לעצמכם להתרווח על קורסת הטלוויזיה. הנה האפליקציה הכי מפנקת עכשיו בישראל, אבל כדי שזה יהיה מושלם, נדרשת מערכת לא זולה שתספק לכם שליטה מלאה על כל הבית מהאייפון. מעיין פרילוק, שלום. שלום שרון. תכף נדבר על המנגנון ומה צריך לעשות בבית כדי שזה יעבוד, אבל קודם כל בואי נלך לתצוגת התכלית, מה זה בעצם עושה. כן, בעצם האייפון כאן באמצעות אפליקציה שמתממשקת עם הבית שולט לנו בכל תחומי החיים. למשל, אני רואה טלוויזיה, רוצה להעביר ערוץ, והנה בלחיצת כפתור אני פשוט עוברת לערוץ אחר, אפילו בלי לזוז, בלי לקום. או למשל, אם אני רוצה למשל לשלוט בתאורה בבית, לארגן לנו איזו תאורה רומנטית בעדינות ובקלות, והנה שרון, חושך מוחלט, הכל באמצעות אפליקציה פשוטה לאייפון, אנחנו מחזירים את האור. או למשל, אני רוצה להרים את התריסים, להכניס קצת אור הביתה, אני לא צריכה יותר לקום, אני יושבת על הספה, והנה תראה, החלון פשוט עולה. יפה, ממשק קל להפעלה, זה נראה מכאן. ממשק קל מאוד, ממש בלחיצות כפתור פשוטות. שרון, לא רק זה, אני יכולה לשלוט גם במה קורה בחדרים האחרים בבית. למשל, עכשיו אני רוצה להרים את הווילון בחדר השני, אני לוחצת כאן על הכפתור והווילון בחדר השני מתרומם. אני יכולה גם לראות מה קורה בכל הבית, בכל אחד מהחדרים, לראות מה כל אחד מהילדים האחרים עושים, מה הם רואים בטלוויזיה, מה בעלי רואה בטלוויזיה. בלחיצת כפתור אני מקבלת כאן בתוך האייפון מצלמות של כל הבית, מה קורה בכל אחד מהחדרים. בקיצור, לא רק שליטה על הבית, אלא גם שליטה מלאה לדיירי הבית, נגיד את זה ככה. כן, בהחלט. אוקיי, תני לנו להבין כמה זה עולה וכמה צריך להכין מראש את הבית. אוקיי, אז בעצם המערכת הזאת עולה בכ-20,000 שקלים, אם אתה רוצה ממש משהו פשוט, ויכולה להגיע גם למיליון שקלים אם יש לך ממון ובא לך להתפרע. אבל איזה פונקציות אני מקבל ב-20,000 בסכום הבסיסי הזה? אז אנחנו תכף, אנחנו נמצאים כאן עם מנכ"ל החברה והוא יענה לנו על השאלות האלה. בעצם שרון שואל, מה ההבדל בין מערכת פשוטה למערכת יקרה ומורכבת? בדיוק. אוקיי, זה די פשוט, זה תלוי בגודל של המערכת ובפונקציונליות שלה. המערכת הבסיסית תומכת בסלון טיפוסי, אנחנו רוצים להפעיל את הטלוויזיה עם האייפון שלנו, אנחנו רוצים לשלוט במערכת הסראונד אם יש לנו, וזאת מערכת שפחות או יותר עולה בממוצע 20,000 שקלים. בקיצור זה שלט. אבל אם ידינו משגת ויש לנו בית מאוד מאוד גדול ואנחנו רוצים לשלוט בכל המערכות בבית, לרבות חשמל חכם ומצלמות אבטחה והזקה ומיזוג אוויר וכן הלאה וכן הלאה, אז הסכומים מפליגים מעלה ומגיעים קרוב למיליון שקלים, ממש משתדלים. איך, למי על הרעיון הזה? האמת שזה סיפור די מעניין. מי שהקים את החברה זה בחור בשם בוב מדונה, אמריקאי, מהנדס במקצועו, שהנפיק את החברה הקודמת שלו ועשה כמה עשרות מיליוני דולרים, ככה שמועה אומרת, ובין השאר בנה את דירת חלומותיו בניו יורק, ובאו אליו מתקינים הביתה והתקינו לו מערכת מהיותר ישנות שהיו לפני העידן הזה שלנו עכשיו, ובעצם שרצו אצלו בבית חודש והוא פשוט השתגע מזה והחליט שהוא יודע לעשות זה יותר טוב. הקים את החברה לפני כשש שנים, בעידן עוד לפני שהיה אייפון היו רק מכשירים ישנים, אבל הוא החליט שהפלטפורמה של אפל, של המק, היא הפלטפורמה המתאימה. התחיל עם זה, לימים הגיעו האייפונים, אייפדים וכל השאר היסטוריה. כן, אז שרון, בעצם מישהו, סטארט-אפיסט, קיבל הרבה מיליונים והחליט להעביר את הכל לאפליקציה פשוטה באייפון. שאלה כמה פשוט שואלת. מעיין, להרכיב את זה על בית קיים. אז אני אענה לך, אם אתה רוצה תמיכה באודיו, בסטריאו, בטלוויזיה וכולי, מדובר במערכת שאפשר להרכיב בעצם בכל בית, פשוט מגיעים עם המכשירים, מממשקים את זה לאייפון ואפשר להרכיב את זה בכל בית. אם רוצים להשתולל ולהתפרע, חשמל, תאורה, מזגנים, מצלמות, בקרות וכולי, צריך להתקין את זה בבית בבנייה או בית בשיפוץ, זה כבר משהו בכל הקירות, ושמעת על איזה סכומים זה יכול להגיע. בהחלט. אוקיי, מעיין פרילוק, תודה. תודה שרון.